אף אחד לא יכתיב לנו הוראות פתיחה באש כשאנחנו נלחמים על חיינו. יש רק אדם אחד שקובע את הוראות הפתיחה באש של צה"ל, הוא יושב פה. אני שומע בימים האחרונים את התביעות להעמיד לדין חיילי צה"ל בעקבות מותה של שירין אבו אקלה. אני שומע את התביעות לשנות את הוראות הפתיחה באש שלנו. ישראל הביעה צער על מותה של העיתונאית. זו טרגדיה שקרתה באמצע תקרית שבה נורתה אש כבדה בידי טרוריסטים. צה"ל לעולם אינו יורה במכוון על חפים מפשע. אנחנו מחויבים לחופש העיתונות ולכללי פתיחה באש מהמחמירים בעולם. אבל שיהיה ברור, אני לא אתן שיעמידו לדין לוחם בצה"ל שהגן על חייו מירי של טרוריסטים רק כדי שנקבל מחיאות כפיים בחו"ל.